אני ישבתי לי בכיף שלי, שיחקתי במשחקי מחשב, שלפתע, משום מקום, סבתא נכנסה לי לחדר. והיא אמרה לי שאני לא עובד יותר מדי ימים. אמרתי לה, סבתא, אני אמצא עבודה, אני מבטיח. אבל לה לא היה אכפת, היא לקחה אותי מהגב, וזרקה אותי החוץ. סבתא שרירית. איה. טוב, בוא נעשה את העבודה הראשונה שלנו. לייב שלי. אנחנו פה ב-Wobbly Life, עם טיטו. רגע, אבל דוד, יש לנו פה זמן. זה זמן, זה זמן. כנס לאוטו, כנס לאוטו. סע, מהר, סע. כנס לאוטו. סע, סע. גו, גו, גו. ימינה, ימינה. רגע, זה בצד שני בכלל, רגע. מה אתה עושה? אני נוצא את זה לשני. זה שם. יותר מהר. רגע, אוי שיט. טוב שאני אנהג? לא, זה בסדר, אני מיומן. אני רואה. בוא נבקר פה בשכנים. תדרוס הכל. אוקיי, הנה, זה אמור להיות פה מאחורה. לרוץ, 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 יש פה טקסי. אתה רוצה טקסי? לא, הנה. מה צריך, ג'לי? אה, כספמט. לא כספמט, ג'לי. ATM. איפה הג'לי? הנה הג'לי. אתה רואה אותו גם או שזה אותו אחד? כן, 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 אתה, לא, אני רואה אותו גם. אוקיי, יאללה. יאללה, קח אותו. זוז. הכיסא גם בא איתנו. רק שלא יקרה לך כמוך, שנכשלת בטוטוריאל. היי, לא נכשלתי בטוטוריאל, היה לי באג. אוקיי. מה אתה אומר, עכשיו אני ניסע במרצדס הסגולה, בוא. יאללה, בוא נחליף אותו. אני בטוח שלבעל הבית לא יהיה אכפת. רגע, יש פה מקום לשים את הג'לי? אין איפה לשים את הג'לי. לא טוב, הרי. טוב, נו, נו, אני אבוא, אני אפתח לי מאחורה. אין לו כפתור. אי אפשר לפתוח. אין כפתור. טוב, בוא ברגל. לא, בוא, בוא, יש לי רעיון. בוא, סע, קדימה, סע בזה. אני אעמוד בזה, קדימה, סע. יאללה. סע, סע, מהר, מה? איה, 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 טוט, טוט. אה, סליחה, אני פה. רגע, רגע. אוי, הצילו. נתקעתי במשהו. אוקיי, רגע, רגע. בסדר, זה יותר מהיר מללכת עדיין. יאללה, סע. לא, לא, רגע, רגע. אוחז, אתה לא אוחז. רגע. זה יותר קשה ממה ש... לא, לא, אל תדרוס אותי. רגע, אבל מה אתה עושה? חכה, תפסיק לזוז. הנה, עכשיו. אוקיי. אני מרגיש כמו איזה גיבור על... אוי, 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 אוי. זה פה ליד, לא? הגענו? כן, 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 הנה זה פה. אוקיי, פשוט תלך ברגל נראה לי. זה לא בין... אולי תביא לי את הג'לי הפעם, אני אשלים. כך. נהיה לי את אותה משימה לשתינו אבל. איפה זה? תן לי, תן לי את זה, תן לי. קח את הג'לי, קח. תביא לו, תן לו את הג'לי. או, כסף, או, פעמיים. יש פה כספומט, אני צריך להפקיד את זה. כן, בוא נלך לכספומט ההוא. אוקיי, רגע, אני שם את זה. רגע. אני שם את זה ברכב. היי, חכה. רגע, כסף שלך. הכסף שלי, איך? נו, בוא לפה, נו. נו, אני רק לא טמבל, נו, תרים את הכסף. הנה, הצלחתי. כנס, כנס. רגע, איך נכנסים? זרוק את הכסף פנימה. אוקיי, לא, זרוק את הכסף פנימה. סע כבר, סע. טוב, איפה יש כספומט, אתה יודע? שמה? היה, כן, היה שמה. יאללה. לא, אמרתי לך שזה לא רעיון טוב, נו. תשים את הכסף בפנים, בס תלחץ F. אתה יודע מה? תחרות ריצה, יאללה בוא. לא. אתה מוביל, אתה מוביל. לא. סתם. אתה דורך. הנה, הנה, יש פה כספומט, הנה. יש פה עמלה? יש פה עמלות. היי! יש לי, זה פשוט, זהו, לך לשם וזה שם את זה. תקוע, אני יודע. מגיע לך. כסף, יש לי 85, מה אני יכול לקנות? אני רוצה משקה קר. איך יש חשוב? לי יש 60. אני רוצה סודה פופ, ביי. גלידה, אפשר? טוב, איי, תקשיב. איי. איך אני שותה את זה? ככה? איפה אתה? מה? טוב. מה אתה עושה? הלכתי תקשיב, לגנוב. תקשיב, תקשיב, תקשיב. סבתא עצבנית כן. רצח, אוקיי? אני לא רוצה שתיבד בי עוד פעם. כן, כן. אז אני אומר, נכון, זה... אני אומר, נעשה עוד עבודות. כן, אנחנו ניסוע ברחבי העיר. איזה רכב אתה אוהב? מונית. יאללה, בוא ניקח מונית. אני נהג מונית בעבודה שלי. יאללה, סע. טוב. אני לא משלם בוא לך. בוא נלך. יש לך מלא, זה כמו GTA, תראה את המפה, יש לך מלא דברים לעשות. כן. בוא נלך לבית של ביג סמוק. This is way to Paradise Island. סלט. אנחנו הולכים לפארדייז איילנד, דוד. הולכים לעשות כיף חיים. זה לא אומר לי כלום, אבל יאללה. איפה אנחנו? בפארדייז איילנד. לא יודע, אני מושג. יש פה אייקון. אבל זה חנות בגדים נראה לי. צא. אני יכול לקנות בגד? אני הולך לרום כבר כמה ימים. כן, זהו, אולי כדאי. שלום, איך קונים? This is the beach משהו. If you want to try anything on the thing, אוקיי, upstairs, upstairs. תביא, upstairs, טוב, אל תביא את הכסף. בוא נראה. מה יש פה? יש פה טוסט. וואו, איך אני אוהב טוסט. זה הכל קובעים, כאילו? אני אהבתי את זה, כנראה. לא, יש פה חזייה. כמה עולים? וואו, למה זה כזה יקר? אני אשים את הדבר הכי זול שיש. פשוט שיהיה לי עלים על ה... שיסתיר לי את ה... את הביצה לך. גם אני קניתי, יאללה בוא. תהיה, תהיה, תהיה. יו, הוא מצפצף לך, בוא, תראה את הזה, בוא נרד להרביץ לו. בוא, בוא. בוא לפה. תוציא אותו מאוטו, איי. איפה, רגע, מי ש... בוא נה, איזה מכונים. איפה הוא, איפה מי שהיה פה, מה? היה פה מישהו. לא יודע, הוא נעלם. איו. לא אכפת לי, גנבתי לו. הוא בבגש, הוא בבגש. יכול להיות. יאללה, יאללה, סע. בוא נלך לוובלי איילנד. סע.
בוא נלך לעשות עבודות. צפף, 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 צפצף עם הרכב. תעשה ביפ ביפ. איך עושים את זה? איך? לא יודע. תן איזה דריפט. טוב. תן דריפט. בוא נלך. לא מוצלח, לא מוצלח הוא בזה. טוב, בוא נלך לאייקון כלשהו. בוא נראה. יש מה לאייקונים שם. בוא נלך יש פיצה, יש פיצה. יש שם גרזן. פיצריה? אבל פיצה, טוב, יאללה, בוא ננסה. זה בטח משלוחים. היי, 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 אל תיכנס. לא, הנה, לא נורא, זה ככה חונים היום. יאללה, אלן, שלום, יש לכם עבודה? אני סבתא עצבנית. טייק פיצה, טרנספורט פיצה, דליבר פיצה בפור טיים ראנז אאוט. יאללה, לקחתי. גו, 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 יש לנו שתי דקות. קח את הפיצה. מה זה, שתי דקות? הפיצה. רגע, איפה הפיצה? תביא את הפיצה. אני מה... אוי לא. טיטו? בואי, יש פה רכב של פיצה. הצילו, הצילו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה פיצה ענקית. איי, רגע, רגע. אוקיי, יאללה, פיצה של סבתא ג'ונס. רגע, שנייה. לא, אהבת את זה, אהבת את זה. מהר, דוד. רגע, רגע, זה לא כזה פשוט. אוקיי, יאללה, סע, סע. קדימה, בזהירות שלא תיפול הפיצה. אוקיי, הסתדרה לי מאחורה שם. אהבתי את הרכב הקודם יותר, כן. נהיה לי 50 מותר פה, לא יודע. אה, לא, הפיצה נופלת. לא, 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 תעצור. רגע, רגע, לך. היא ממשיכה לבד. אמרתי לך לנסוע בזהירות. טוב, טוב, אני אשא בזהירות, נו. היא כבדה הפיצה הזאת. כן. אוקיי. אוקיי, יאללה, קדימה, גו, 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 גו. אני אשא בזהירות עכשיו. יש לנו דקה. תעשה דריפט, דריפט פה ימינה. לא, לא דריפט, דריפט יאוף. היה דיפ דריפט. לא, זר, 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 הפיצה. כן, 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 אני יודע, אני רואה. יש לנו 40 ומשהו שניות, קדימה, קדימה. יאללה, יאללה. כן, סע דרך הפרדס, כן. בוא נו, גר רחוק. מה אתה עושה? לא, זהירות, זהירות, זהירות! לא, פיצה! וואי, וואי. אוי, לא. אנחנו לא נספיק, אנחנו לא נספיק, דוד. ברור שלא נספיק, אתה נוהג עקום רצח. רוץ, רוץ, רוץ לשם, רוץ! הנה, זה פה, זה פה, זה פה. אני מגיע, אני... כן, כן, זה פה. יש פה עץ. אני מגיע, אני מגיע! מה, הוא הזמין פיצה לכדור פורח, כאילו? אני רואה, אני... לא, לא, אוקיי, זה על העץ הוא הזמין, זה בסדר. על העץ. צחנו! כסף! שלי, כסף. כספומט, קדימה. פה יש כספומט קרוב. אתם? וואי, היה לנו איזה... היה לנו איזה פרארי, למבורגיני, לא יודע מה זה היה. כן, אבל השארנו אותה בפיצה. טוב, בואי, כל הסקי כסף מאחורה, יחשבו ששדדנו בנק או משהו. כן, כן. עם הרכב של הפיצה. יאללה, סע. זר, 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 זר לכסף, זה יותר חשוב מהפיצה. זר, זר! יאללה. שלי בפנים. מה זה שלך? עזוב, אני אלך ככה, הנה שם כספומט, עזוב. לא, לא, היה! היה, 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 היה. קידמתי אותך, קידמתי אותך. כסף. רגע, הנה, הנה, אצלך. ביי. רגע. ייכנס פה, ייכנס בנו רכבת פה, רגע. אתה לא יכול, בוא, עזוב, עזוב את הרכב. לא, אני רוצה מפה, הנה. מה זה אני לא יכול? אני תקוע. בוא נלך לטקסי, אולי נהיה טקסי. רגע, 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 אני אוציא את הרכב הזה מפה. יא, אני רואה אותך רץ בצד שם, מה זה? אני רץ? לא יודע. מה? כן, אתה בחלון גדול כזה. טוב, אין לי כוח, די. מה זה, מה אתה עושה? מה אתה עושה עם הרכב שם? ויתרתי. איי. איך אני יוצא מפה? רכבת. יש רכבת, אחי, שלא תידרס. לא, לא, אני לא ברכבת. כאילו, אני ליד. וואי, וואי, אני רוצה לעלות עליה. הנה, יצא פה, יצא פה. בוא, בוא, בוא לרכבת, בוא. חכי. אני בא, אני בא. חכי. אוקיי, אוקיי, אני לרכבת, אני לרכבת. אני גם, אני תופס את הרכבת. אני נוהג בה, נראה לי? נראה לי נוהג בה? תראה איפה אני, תראה איפה אני תופס את הרכבת. איפה אתה? הלו, סתם עליתי. אני תופס את הרכבת. איפה אתה? אני בצד, תסתכל בצד. היי, דיטו. הצילו, הצילו. אתה יכול ללחוץ F, אתה יודע. לא, אני לא מספיק קרוב. זה צריך לעבור לפה. אוקיי, רגע, רגע, אני אעזור לך. אני אעזור לך. למה זה שולח אותי אחורה? היה, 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 היי, דרס אותי, אח, טוב. רגע, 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 נפלתי גם. אני אוותר על זה. טוב, ביי. הביא אותנו טרמפ לפה, יש פה משהו לעשות? יש פה רכב? אנחנו צריכים אוטו. פה טרמפולינה. אולי זה יקפיץ אותנו למעלה בחיים. כן. היי! ווי! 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 משחק מטורף, אח, שמע. רגע, מה זה הספינה פה? היי, יש שם טרמפולינה, צריך להגיע לשם. איפה? לפה, היי! וואו, וואי, תראה איזה גבוה אני. אח! מה? לאן הלך ככה? וואו, תראה, איך הגעתי למצב הזה? אני תקוע? את חץ רווח. ריספאון אולי? הנה, הנה אני. אתה יכול להרים אותי? אוי לא. לא, אתה עושה, מה אתה? מה עשינו? טוב, ריספאון, נו, יאללה, ריספאון. נפלתי. עשיתי ריספאון. ריספאון, יאללה. בוא לאוטובוס, בוא, תעלה. היי אדוני, אפשר לקזחסטן? אין לי. לא נורא. אני אבטר לך ברק הפעם. רגע, יש פה רכבת הרים, בוא נעלה. איפה? פה מצד שמאל.
היא עובדת? נראה לי. אני יכול להיכנס בקיר הזה? לא נראה לי. לא. בוא, אני רוצה רכבת הרים. המשחק הזה מזכיר רצח את Totally Accurate Delivery System Service. איזה שם קצר יש למשחק, אה? בוא לפה, בוא. בוא לפה. עזבתי, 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 עזבתי. בוא, בוא. הנה, הנה, זה פה, זה פה, בוא לפה, זה פה. אבל זה לא עובד נראה לי. צריך להיות בו כפתור או משהו. תעלה. נוסע. בואי, אשכרה, אתה נוסע? לא, זה נראה לי מתחיל לבד. אני קצת מפחד, דוד, יש לי פחד גבעים, לא אמרתי את זה קודם. אני גם, הכל בסדר. יותר גבוה. בוא נה, ציפיתי שזה קצת יותר מהר. כן, כן, זה לאט רצח. אוי, רגע, רגע, יש פה ירידה. אולי, כן, כן, אולי פה בירידה. אם אני יורד באמצע, לא, אתה מנת, זה לא קדם מהיר. הצילו. אוי, יצאתי באמצע. אוי, היי, מה זה? מה זה? וואו, וואו. יואו, זה מגניב. אני גם רוצה. יש פה עבודה. אינטראקט. לא, זה חנות. לא מעניין. יש פה אני יכול קופי. לעבוד פה, אדוני? אני יכול לעבוד פה? טוב, בוא נעשה עבודה, בוא, סבתא תהרוג אותי. רוצה מכוניות מתנגשות אבל במים? לא יודע איפה האוטובוס הקודם, בוא תעלה לאוטובוס הזה. תראה אותי עושה בי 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 כשאני עושה אחורה. איי. גם נתקע בדברים. ולמה לא ניזהר? אני צפצפתי. חוצפה מצידו. תראה איזה דריפט. וואו. מטורף. טוב, בוא נראה, יש שם פיקקס בצד שמאל למעלה, זה כנראה מיינקראפט. בוא נלך לזה. אתה יודע שאם תלוחץ M אתה רואה את כל המפה. גם אפשר לסר... וואט דה פאק, מה אתה עושה? לא יודע. למה האוטובוס הזה לא סוחב? אה, הליקופטר! איפה? הליקופטר! אני! הליקופטר, הליקופטר. אני! לא! אפשר לעלות משם, מיכל? אי אפשר. רגע, חכה לי! ביי, ביי! חכה לי! יש מקום? בוא, חדשות, בוא. איך תשים בזה? וואו, מטורף. הנה, הנה. איך שולטים על זה? יש פה משהו. יש פה. מה אתה עושה? נפלתי. איך? איה. לאסוף אותך? כן, בוא. אך, פוטס לי הליקופטר, what the fuck. הגעתי לגרזן אבל. תחכות לך פה כאילו? רגע, לא, יש לי פה. יש פה עוד הליקופטר אולי? וואו, אני יכול לבוא אליך על קלנועית. אני בא אליך על אופנוע. לא, אני על אופנוע. איי. לא, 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 אני בא, אני אסוף אותך. אני יכול לנהוג רגיל בתוך המים, אחי. מה? אחי, אני עושה דריפטים בתוך המים, מה קורה פה? אני רואה אותך. מה אתה עושה? נוסע. איך אתה עולה עכשיו? שאלה טובה. אתה צריך הליקופטר הצלה לדעתי. כן, יש לי פה עבודה. אני נהג מרוצים. מה עבודה? לא עכשיו עבודה, חכה. ביחד צריך לעשות. רגע, אני משלים את זה ואני בא. מה משלים עבודה? לא, לא אתה עושה בלעדיי. אני לא אתן לך. זה לא עבודה, אני... לא, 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 זה נהג מרוצים. אני לא נותן לך. מה לא נותן לי? אתה לא עושה עבודה בלעדיי. טוב, אני בא אליך. בוא לפה. בוא לפה, אני רואה אותך שם עדיין עושה מרוצים. רגע, נו, זה עוד 17 שנות נגמר, תן לי. לא. חייב להגיע. לא. תעצור! אתה בא אליי? תבוא אליי. כן. אך, נתקעתי בעץ. תשמע, המסעית שלי לא כזאת מהירה כמו הרכב שלך. אני רואה אותך. בוא לפה. עצור! לא תתפוס אותי. כן? מי זה? מישהו נכנס לנו לעולם. מה? דוד, מישהו נכנס לנו לעולם. איך אתה יודע? מה רשום למעלה, משהו איזה ג'וינט, אתה לא רואה אותו? טוב. הנה, הנה הוא, פרצו לנו. כן, כן. פרצו לנו למשחק. וואי, זה קרה לי גם עם המשחק, בוא נה, זה ממש כמו המשחק השני. תעצור! עצור! בשם החוק. אני לא מבין מתי זה נגמר, אבל. אני, אולי תעצור. טוב, אני אעצור. יש לי רעיון. איה, הוא דרס אותי! מי? הבחור. מגיע לך, איך אני מעיף אותו? הנה, קיק. הנה, פרנד זון לי, אוקיי. אהבתי אותו על זה שהוא דרס אותך, רק אני דורס אותך. יש. איפה אתה, בוא. איפה אתה, בוא. אני בקניון, איפה שלקחנו את הג'לי. בקניון, איפה שהג'לי? אני בא אליך, אני מסתכל עליך. מינה, תעצור! תפנה פה. בוא, תעלה. וואה. הבאתי את כל הציוד. יאללה, סע. אפשר להגיע לפיקקס עכשיו? לך על זה. תודה רבה. תראה חליט, יאה, צילום. מה אתה עושה? אוקיי, אני אעלה נורמלי, אם אתה מתעקש. תודה. אני מפעיל את הצ'קלקה. אתה לוחץ כאן. איי, לא, רגע, אוקיי. מה אתה עושה? לחצתי F בטעות. זה לא F, אז. לא. הנה, הנה, הצלחתי. מה עשית? תורסו לי מה זה. אר. מה עשית? לא יודע, לחצתי על כל המקשים, מה שמצאתי משהו שעובד. אולי כי אתה נהג אולי. אולי. ווי וו, ווי וו, איי. אמיתי גם. בטח שאמיתי. איך אמורים לפנות בקלושים האלה? טוב, אני פשוט אסעקה. אם תלחץ על F, זה מוציא לך טעם 4. באמת? וואלה, נכון, עבד, יפה. כזה, מה, באמת? לוחץ F. תחף אותי מוצ'יז כאלה, אם תלחץ 1, תראה כזה. וואי, נכון, אוהב אותי. אבל זה סתם עושה, זה לא זה, זה זז. טוב, תעלה. כן. אנחנו עוד שנייה הגענו. תנסה הפעם לא לצבוע, בסדר? אני אשתדל.
ידעתי, אני מפיל אותו מצוק, תראה. טוס מי... לא הצלחתי. מזל שיש פה את המחסום היחיד בכל הדבר הזה. אתה רואה, וכמה נשמע אותו שם? אני יכול ככה, לא? כן, אתה יכול, יש שם כביש. בלי כביש, מה צריך כביש? לא, יש פה דרכים. חכה, חכה, לאן אתה הולך? וואו! אה, כן. היה. וואו, אה? טוב, זה פה קרוב, רד. לא, אל תרד. מה אתה עושה? מה ירדת? זה פה קרוב. נו, אבל אני מגיע, הנה, אני כאן עכשיו. טוב, אני יכול לכבות שריפה עכשיו? לא נראה לי שזה קל עול במקום. הנה, הנה, זה עובד. היי. מה דבק? היי, טיטו. וואי, וואי, אתה מסריח, בוא, בוא. הנה, yeah. בוא נדבר עם הבחורצ'י. שלום. שלום. Explore the mine to find ores in walls. Except job. היי, היי, מה רציתי לקרוא? טוב, יש לנו פיקקס? היי, קיבלנו קסדות. כן, נכון. יופי, כי הכל פה נראה לי נמוך. היי, הנה, יש פה אורס. יש פה אורס. אבל אין לנו פיקקס. שנייה, אני הולך להביא פיקקס. יש לנו זמן, אה, זה הזמן. אוי, שיט, שיט, שיט. אוי, שיט, שיט. איפה יש פה פיקקסים? אם אתה לוחץ 2, אתה מפעיל את הפנס. נכון. אדוני, אפשר לקבל פיקקס? אני לא חושב שביקשתי יותר מדי. סתם אני... היי, you look like you can handle a pickaxe. תודה. תביא לי. Help us mining some sparkly gems. איך אני יכול... I can't... אוקיי, אם אני בא לפה, מתחיל להרביץ את זה עם היד. אני עושה לו שלום אולי. איך אני חוצב את זה? אה, יש פה TNT. מה TNT? צריך פיקקס. אה, מה אתה עושה? מה זה? הנה פיקקס, הנה פיקקס. אה, יש פיקקס בפנים? למה אתה לא אומר? אין, עכשיו רק ראיתי. לא, באמת. איך אני מגיע אליו, אבל אני פוצצתי אותו למעלה. רגע, אני בא, אני בא. וואי, יש פה מכונה, אוקיי. איפה הפיקקס? אה, הנה, הם באמצע שם, אני תקוע. אוי, יש פה פיקקס. אוקיי, ככה מחזיקים פיקקס, נכון? אני מקווה. ראיתי פה אורס. הנה, אוקיי. זוז, זוז, זה שלי. זוז, זוז, נו, תן לי להמשיך, תן לי להמשיך, היי. מה, תמשיך, מה אתה רוצה? הנה, יש לי אורס. כמה צריך? אין הגבלה, אוקיי, אני פשוט זורק את זה פה. בוא נראה, אם אני נכנס, אני שווה משהו? ביי, טיטו. אוקיי. זה פלץ אותי החוצה. איי, מה זה? למה החלק שלך כזה ענקי? בוא נע. לא יודע. ניסיתי אחד קטנצ'יק כזה. איפה הפיקקס שלי? הנה. יש שם עוד חלקים? נראה לי, לא יודע. נראה לי שלא. מה, עשיתי רק 10 דולר, כמה אתה עשית? זה גם אתה, זה אנחנו ביחד 10 דולר. אה, באמת? אני יכול לשבור את זה? או, אני יכול. אופה, אני עשיתי 20 דולר, אה, יא מניה. מה, אתה שזה ביחד? בסדר, בסדר. יחד, לא ביחד. הנה עוד חלק. למה חלקים שאני מוצא כאלה קטנים? אתה יודע, זה... שקט, גודל לא קובע. הנה, אני שם. תראה, מניאק, תראה כמה אני מוסיף. תראה, איפה יש פה עוד? או, יש לנו רק 45 שניות, קדימה. רגע, אני צריך עוד לחפש. וזה מיין גדול, מה זה? ממש העתיקו ממיינקראפט, אה? אוקיי. בול. נפלתי. אני מוסיף את החלק האחרון, שנראה לי אני אספיק לעכשיו. בוא, עשינו כלום כסף, עבודות רגילות יותר משתלמות. נו, רק 40. בוא ניקח TNT, יותר קל. בוא נראה, מה קורה אם אני לוקח הרבה? וואי! היי! אוקיי. זה לא הורג אותי. טוב, 2. 1, זהו. ייי! 85? הכל... מה זה? זה מאפן, זה כלום. אתה חושב שיש להם פה כספומט באזור? רגע. טוב, איפה יש כספומט? תסתכל במפה. נראה לי שפה. איך נראה כספומט? הוא כזה עם כפתורים? במסך? לא, במפה. לא יודע, טוב, בוא נראה, אני אסע עד שנמצא אחד, יאללה. פה נראה כמו מקום טוב לכספומט. פץ. לא, נראה. הנה, הנה, יש פה, יש פה, יש פה. הנה, הנה, הנה. אם אני פשוט עומד מול זה עם האוטו ככה. לא. מה זה? לא יודע. זה בית קברות, יש פה רוחות. הם התעצבנו שדרסתי אותם. טוב, תכף נעשה אקסורסיזם. טוב, זוז. תן לי את הכסף שלי. לא, זה שלי. בוא לפה, בוא לפה אתה. לא, שחרר. אבל תן לצאת. או, תודה רבה. כסף. או, יופי, יש לי 110. אני יכול לקנות אחד מחמד? יש. בוא נראה. זוז. יש 95. אני רוצה לקנות משהו. שלום. This is at Payday Cake Center. איך אני קונה פה חיות? מה, יש פה הקביש בורגר. מה זה אחרה זה? The fuck. אני רוצה כלב. מה אתה כזה פשוט? אני רוצה נחש. אינטראקט. אני רוצה כלב, וואה, אני... מה 650? זה לא חוקי. וואה, 500. מה היה, זה... כמה עולה חילזון? 600. טוב, אני חושב שאין לו מספיק כסף למה שהולך פה. יכול להיות. יש לך טול ב-500 גם, איבי יותר זולה מזה. יש פה אקווריום על הגלגלים. מה, מה? אקווריום על הגלגלים. איפה? הנה, פה. מה? פה, פה אחי, פה. זה עולה 600. עזוב, עזוב, בוא, החנות הזאת לא לתקציב שלנו. יקרנים! אפילו מכנס, אפילו מכנס אין לנו. אנחנו גרועים. טוב, שלום, רוחות. אני יכול לקחת אחד? לא, אי אפשר לגעת בהם. אפשר לקנות רוחות? לא, אני יכול לקנות דבורה? 750 על דבורה, מה לא הולך כאן? עזוב, עזוב, יקר פה הכל. גם אפילו רוחות. למה מוכרים רוחות? אחלה כסף. למה לאכול הרוחות? הנה, בוא תעשיתי פה את המרוצים, יש פה את הזה של המרוצים. זה עבודה? כן. היי, listen up.
race the next checkpoint. רגע, חכה, אל תיקח את זה, אני צריך לקרוא, חכה. race to the next checkpoint. אני לא יודע כאילו אם זה עבודה. לא יודע, יאללה, זה נהיה כמו עבודה. ביי. למה אתה מתחיל לפניי? כי אני יותר מגניב. יש שם בוסט של ספיד, הלו. זה כמו מריו קארט, רק לא. רק לא, בדיוק. מה דפק? למה חלקלק פה, מה קורה כאן? בלבלתי אותך. מה זה בלבלת? זה גם לי... מה עושה? הוא נכנס בי, הלו. די, למה יש כל כך רכבים בכביש? אני פשוט סופר לכולם. צריך להתקדם. לא ולא. כן, עשיתי דריפט. R זה לצפור. כן. הם זזים כשאתה סופר להם? זו השאלה. לא יודע. איי. כן, תתקע בדברים. כן. איי. כן. עברתי באדום, אני פושע. מניאק, בוא לפה. יש פה גשר שקפצתי מעלו. זה נראה לי לא מפה. אני שונא את הרכב הזה. לא, הוא לא מגיב איך שאני רוצה. תרוצים, מה תרוצים? לא. אני יותר טוב. נגמר הזמן. איך? נגמר הזמן בעצם. מה נגמר? לך נגמר הזמן, לי זה ממשיך. מה, באמת? כן. כי התחלת אחרי. לא, מה? בעצם לא, לא הגיוני. לא, התחלנו באותו זמן. למה נגמר לי הזמן? כי לכל צ'קפוינט זה שונה. מה, באו לדרוס אותי, לחצתי F ונעלמו. טוב, אני הולך לנקום על מה שעשית לי. רגע, אבל מה קורה איתי? כאילו זה מפסיק מתישהו? תמשיך, לנצח. זה באמת נראה לי לנצח, אחי, אני לא צוחק. אני בא לאסוף אותך. נוסע לפסי רכבת. מסתכל בשבילך, שתדע. אין לי מושג איך אני מגיע אליך. טוב, שמע, בזמן שאתה שם עושה שטויות, אני אעלה על בלון פורח. יאללה. אני אגיד לך בסוף מה זה מביא כל ה... זה רכב עם כנפיים. אני בא להציל אותך. ברגע שאני אצליח לצאת מפה. אוקיי, אני קצת... וואו, אוקיי. דפק. טיטו, אני בא. אולי אני פשוט עושה חוזר את כל המפה אליו. הנה הפיניש ליין, מצאתי. הפיניש ליין? אני בא. אני בא. תעצור. לא, אל תפריע לי. היה, התפוצץ לי. סיימתי, קיבלתי... היה, אוי, הראש שלי, אוי. קיבלתי הרבה, קיבלתי זה 40 דולר. מה? זה לא הרבה. לשלוח פיצה ללדה קיבלת 40 דולר. לקחה פחות זמן. טוב, אוקיי, משחק חמוד, אהבתי. כן, חמוד. אז אני אעשה פה את הפרק, אם אהבתם, תתנו לייק, ויאללה, נתראה בפרק הבא. תגיד משהו. ביי ביי. זהו, יא מאפן. יאללה, ביי.